בכל מילה ובכל אות שיש בתורה יש אין סוף סודות. כי התורה היא לא חוכמה אנושית חס ושלום, אלא זה חוכמה אלוקית. הקדוש ברוך הוא הכתיב את התורה למשה רבנו. מכיוון שזה חוכמה אלוקית, יש רובדים על רובדים, עומק בתוך עומק, בכל סיפורי התורה. תורת הסוד מגלה לנו קצת מהפנימיות ומסודות התורה. בפרשת נוח כתוב שנוח שילח את העורב. וישלח את העורב ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. הנוח שילח את העורב כי הוא לא רצה שהוא יהיה בטבע. כביכול הוא גירש אותו מהטבע. כתוב בתורת הסוד, סוד מאוד גדול, מדוע נוח שילח את העורב? כי העורב שורשו והוא נרמז בעניין של קליפת אדום, שזה הגלות האחרונה של עם ישראל. על ידי שנוח שילח את העורב מן הטבע, על ידי זה בעצם הוא החליש את כוח אדום בגלות האחרונה. נוח שהיה נביא והיה שורש הבריאה, הוא היה מבחינת אדם הראשון, כי כל הנבראים, כל בני אדם יצאו מתולדות של נוח. ולכן נוח שידע את סודות הבריאה וסודות התורה, הוא שילח את העורב במטרה להחליש את כוח גלות אדום של הדור האחרון. כנגד העורב שבקליפה, שזה אדום, יש את העורב שבקדושה, שזה דוד המלך, כמו שכתוב, ערוב עבדך לטוב, שזה מרמז על עניין העורב, שדוד הוא בחינת העורב שבקדושה. ומה כוחו של העורב שבקדושה? שדוד המלך, עם כל המלחמות הרוחניות, עם כל ההסתרת פנים, עם כל ההתמודדויות שהיה לו עם היצרה, מעולם לא עזב את הקדוש ברוך הוא. מה שמכניע את קליפת אדום בדור האחרון זה כוחו של דוד המלך ובנו שבא מכוחו, משיח בן דוד, זה לא להתייאש ולא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בשום הסתרה. זה נקרא בחינת העורב שבקדושה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.